יצאנו לבדוק, והפעם סיור שכולו קסם. איזה קסם? מיד נגלה. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. איך משלבים קסמים בהיסטוריה? קודם כל, הקסמים התחילו מתקופת ההיסטוריה. זאת אומרת, משה רבנו, היסטוריה, טמפלרים, מסתבר שגם פה היו אנשים שעסקו בקסמי קלפים, עסקו בחיבורי חישוקים דרך קסם, דברים שהגיעו מגרמניה. וחלק מהדברים גם אני אדגים פה, איך נעשו אז, איך עושים אותם היום, עם כל מיני הדגשים מעניינים, עם המון הפתעות. אתה בעצמך גדלת ברחוב הזה. נולדתי כאן, נולדתי בשדרות בן גוריון 40, סבתא אחת שלי גרה כאן ואיתה גרנו גם אמי ואבי, והסבתא השנייה גרה, סבתא וסבא ששם למעשה למדתי את הקסמים, הם בשדרות בן גוריון 2. אפשר לומר שזה סיור לכל המשפחה? זה סיור לכל המשפחה, זה סיור לקבוצות, זה סיור למשפחה שבאה לעשות חגיגה כיפית ולהכיר את השכונה ואת כל הדברים המעניינים סביב השכונה והמושבה הזאת. מעבר לקסמים שאתה עושה, איזה קסם אתה רואה כאן בשכונה הזו, ברחוב הזה? תראה, אתה תמיד אומר שאתה רוצה להידמות לאירופה. אני חושב שהשכונה הזאת זה אירופה. יש לנו כאן אירופה קטנה בלב העיר, ונקווה שגם כל העיר תראה בהמשך ככה, כמו אירופה. אז חברים, אין ספק ששווה להשתתף בסיור הקסמים של חיפה, לגלות את קסמם של הטמפלרים, של בעלי המקצוע, שחיו כאן, במושבה. ודרך אגב, יש עוד כמה הפתעות שאותם תגלו אך ורק בסיור.